ניר, מנסה לדוג בינית. אנחנו פה בשקט, סוף סוף רק הכיסים הדבילים נעלמו. ו... יש! הוא הדג, תביא אותו אליי. פייפייה. היו יותר גדולות? היו יותר גדולות, אבל מה לעשות? משפיכה על אמיר. כנראה זה איזשהו רמז. אתה רוצה לשים את זה? ביוטי. לא, יש לו את זה רב, יש לו הרינה. כן, אמיר הורג בינית ברגע זה. פופלייר. לעשות פאוז? אמיר ישחרר את הבינית.